חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט איך אפשר לצבוע בריקים על הקיר בעצמך. בעצם יש שיטה מסוימת שבשימוש מסקינג טייפ ניתן לעשות את זה ישר ויפה. במהלך הסרט נעבור על כל התהליך ואנחנו מתחילים. בהתחלה צריך לצבוע צבע רקע. חשוב שצבע רקע יהיה מספיק חזק, ואפשר אפילו להוסיף קצת פריימר S בתוך הצבע, 10% פריימר או 10% של בונדרול, ככה שצבע רקע יהיה יותר חזק. כאשר נדביק את המאסקינג טייפ ואחר כך נתלוש אותו, שהמאסקינג טייפ לא יתלוש לנו את הצבע. אז חשוב שצבע רקע יהיה חזק, וכמובן אתם יכולים לבחור כל גוון שאתם רוצים. אחר כך צריך קו ראשון לסרטט לפי הפלס, זה קו ראשון, ממנו אנחנו נסמן את כל הקווים אחר. ומקו הזה שהוא לפי הפלס אנחנו לוקחים מידות. אני לוקח מידה כל 10 סנטימטר, אני מתחשב גם בעובי המאסקינג טייפ, וגם לוקחים מידות בצד שני, שאחר כך נוכל לחבר אותם. ואחר כך עם סרגל אני מחבר קווים שסימנתי. תשימו לב, אתם קובעים את הגודל בריק בעצמכם. בעצם אני עשיתי את זה 9 סנטימטר על 23 סנטימטר, גודל הבריק יהיה אצלי בתוצאה הסופית. אבל כלומר אתם יכולים לעשות חישוב מתמטי ובעצמכם לקבוע גודל של הבריק. ועכשיו אני מסמן מידות לקווים אנכיים, כלומר גם כאן צריך להתחשב בעובי של המאסקינג טייפ, ככה שחלוקה תהיה שווה, ואתם צריכים לסמן ולהחליט מאיזה צד אתם מדביקים את המאסקינג טייפ. אז אני סימנתי קווים, ואני יודע שכל מאסקינג טייפ שאני אדביק הוא יהיה מצד ימין של הקו. ואחרי שסימנתי קווים, כאן עם הפלס, פלס מפולס באופן אנכי, אני מצייר קווים. תשימו לב שבריקים הם הולכים אחד כן, אחד לא, יש דירוג, ואתם צריכים לשמור על הדירוג הזה. ועכשיו אני מדביק מאסקינג טייפ. תשימו לב, זה מאסקינג טייפ מיוחד שהוא מיועד ליצירת פסי הפרדה ישרים בין שני צבעים שונים. יש חברות דולפין, זה חברה נסקו. מאסקינג טייפ מקצועי זה נקרא, אפשר למצוא בחנויות מיוחדים לעבודות צבע. אם אתם לא מצליחים למצוא מאסקינג טייפ כזה, אתם יכולים להשתמש במאסקינג טייפ לבן רגיל, אבל צריך לעשות מספר דברים. קודם כל שצבע רקע יהיה מספיק חזק, שמאסקינג טייפ לא יתלוש אותה, ואחר כך צריך לעשות עוד דבר אחד, אנחנו נעבור על זה בהמשך הסרט. אז לוקחים את המאסקינג טייפ ומדביקים אותו. תשימו לב, אני מדביק באופן כזה, אני משתדל שהקווים מהעיפרון הם יישארו מחוץ למאסקינג טייפ, ככה שאני אוכל לצבוע את העיפרון הזה ולא לראות אותו אחר כך. ועכשיו אני מדביק קווים אנכיים, משתמש במרית בשביל לתלוש את המאסקינג טייפ באופן ישר. תשימו לב, דגש חשוב, קודם כל אני מדביק קווים אופקים ואחר כך אני מדביק קווים אנכיים. ועכשיו אני צריך
לקחת צבע של הרקע, במקרה שלי זה צבע לבן, ולצבוע את החיבור של המאסקינג טייפ לקיר. למה? אני רוצה לאטום את המאסקינג טייפ ולמנוע חדירה של צבע מתחת למאסקינג טייפ. עם מאסקינג טייפ כזה מקצועי זה פחות קריטי, אבל אם אתם משתמשים במאסקינג טייפ לבן רגיל, חובה לעשות את זה. אם יש רווח בין מאסקינג טייפ לקיר, אתם עכשיו אוטמים אותו עם צבע, ואחר כך שאתם תצבעו את הבריקים בצבע צבעוני, צבע צבעוני לא יזלוג מתחת למאסקינג טייפ ולא ייצור טפטוף. אז עם מאסקינג טייפ כזה זה פחות קריטי, אני רק מדגים בשבילכם שבמאסקינג טייפ לבן רגיל חובה לעשות את זה. תנסו לא לייצר יותר מדי טקסטורה, לא לייצר שכבה עבה של צבע, ככה שאחר כך לא יהיה מדרגה אחרי שתורידו את המאסקינג טייפ. אם יש פסים של המברשת, אפשר גם לגלגל את הפסים האלה עם רולר. תנסו כמה שפחות טקסטורה, כמה שפחות משיכת השיער של המברשת. אם צריך פשוט תיקחו את הרולר, גם תגלגלו את כל הפסים האלה. אבל תפקיד של הצבע עכשיו זה לאטום את המאסקינג טייפ ולמנוע חדירה של צבע צבעוני מתחת למאסקינג טייפ. ואחרי חצי שעה פחות או יותר, שהצבע לבן קצת התייבש, אנחנו לוקחים את הצבע צבעוני שלנו, שאנחנו רוצים לצבוע את הבריקים, ומתחילים לצבוע. אני משתמש כאן ברולר ספוג עם פרווה קצרה, עדיף להשתמש ברולר כזה, הוא לא יוצר יותר מדי טקסטורה, ושכבה יוצאת חלקה, לא צריך למרוח יותר מדי, קל לעבוד. אפשר לקחת גם רולר מיקרופייבר ולעשות איתו. עדיף רולר כזה או מיקרופייבר, רולר עם פרווה קצרה. שכבה יוצאת דקה וחלקה. כאן אני משתמש בצבע אקרילי, זה נירוקריל של נירלט. אפשר להשתמש בסופרקריל של טמבור. השורה התחתונה זה צבע אקרילי, גם אם אתם רוצים צבע מבריק, אתם גם יכולים להשתמש בצבע שמן. גוונים ניתן לבחור באינטרנט, ועכשיו אנחנו צובעים את הבריקים עצמם. תשימו לב, צריך לצבוע היטב, לכסות את כל השטח, בעיקר בפינות, שלא יהיה שם פספוס, על מנת אחר כך לקבל בריקים מודגשים. בסך הכל אני צריך לצבוע שתי שכבות, אני צבעתי פה שכבה אחת, חיכיתי שעה, ואחרי שעה צבעתי את זה עוד פעם. וכאן אני צובע את זה בעוד גוון, זה צבע אפור, גם צבע אקרילי. זה אפור בוקר של נירלט, והוספתי בו קצת צבע שחור על מנת לעשות אפור יותר מודגש. בגדול לא צריך לעשות את הקומבינות האלה עם הצבעים, לערבב, להוסיף שחור. פשוט בוחרים גוון שאתם רוצים, ויצרן כבר מביא לכם את הצבע מוכן בכל מיני כמויות שאתם רוצים. יש כמויות של ליטר, יש כמויות של גלון, זה 4.5 ליטר. יש פחים גדולים של 18 ליטר. אתם קונים גוונים מוכנים, כבר לא צריך לשחק עם זה, לא צריך לערבב שום דבר, הכל מוכן. פשוט כאן לא היה לי צבע אחר. ועכשיו אני בעדינות מוריד את המאסקינג טייפ. תשימו לב, אני קודם כל מוריד את החתיכות הקטנות האלה, חתיכות אנכיות. תשימו לב, כאן אני צבעתי שכבה ראשונה, חיכיתי שעה, אחר כך צבעתי שכבה שנייה, חיכיתי פחות או יותר חצי שעה, ועכשיו אני מוריד את המאסקינג טייפ. אתם צריכים כל פעם פשוט לבוא
ולראות מה המצב של הצבע ולנסות להוריד את המאסקינג טייפ. אם אתם רואים שזה יורד חלק ולא תולש את הצבע, לא שובר אותו, אתם מתחילים להוריד. אז פחות או יותר, אחרי שכבה האחרונה שאני צבעתי, אחרי חצי שעה התחלתי להוריד. קודם כל חתיכות קטנות, חתיכות אנכיות, ואחר כך מוריד חתיכות גדולות, ארוכות יותר. תשימו לב כאן, לא למשוך את זה מהר, צריך למשוך את זה לאט, בעדינות, לראות שצבע מתנתק יפה, וככה זה יוצא מושלם. אין לנו טפטופים, כי צבע לבן שאטמנו איתו את המאסקינג טייפ חסם לנו את כל האפשרויות של חדירת צבע מתחת למאסקינג טייפ. לכן הפסים יוצאים מושלמים, ואנחנו גם השתמשנו ברולר עם פרווה קצרה. גם שכבה של צבע היא מאוד דקה, אין מדרגה, אין הבדל בין מרווח של בריקים לבריק עצמו, אין שם מדרגה, כי שכבה היא ממש קטנה, ממש דקה. ויום למחרת, אחרי שצבע התייבש לגמרי, אני מדגיש, לא באותו יום, יום למחרת, אחרי שצבע התייבש לגמרי, צריך לקחת מחק ולמחוק את כל הקווים האלה של העיפרון שנשארו לנו. תשימו לב, מחק מוחק את זה כמעט כולו, ואחר כך עם המגבון עושים פשוט וידוי ניטרול קטן ומוחקים את הקו העיפרון לגמרי. תשימו לב, יש עוד שיטה, אפשר להסתדר בלי עיפרון בכלל, ואחר כך לא תצטרכו למחוק שום דבר, אבל בשביל זה צריך מכשיר מיוחד, קרן לייזר. יש לי מכשיר לייזר, אני גם יכלתי לעשות איתו, אבל לא לכל אחד יש לייזר, לכן אני עשיתי באופן יותר פשוט עם העיפרון. אז אם אתם רוצים להימנע מזה, אחר כך לא להסתבך עם המחיקה של הקו העיפרון, פשוט תביאו מכשיר לייזר. אפשר לקנות היום מכשיר די בזול באלי אקספרס, אני משאיר קישור מתחת לסרטון לקנייה של מכשיר לייזר, שאתם בעצם יכולים לפי הקרן לייזר להדביק את המאסקינג טייפ ולא תצטרכו בכלל לצייר עם העיפרון קווים. בנוסף אני גם אשאיר לכם קישור מתחת לוידאו לסרטון הסברה איך מפעילים מכשיר לייזר, אם אתם תצטרכו. אבל בגדול זה גם לא ביג דיל למחוק את הקווי עיפרון, אתם רואים שזה צבע אקרילי וזה צבע רחיץ, עיפרון יורד די בקלות. קצת עם מחק, קצת עם המגבון וכבר לא נשאר כלום. תראו איפה שמחקתי כבר, לא רואים שום דבר. וזהו חברים, בגדול סרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. כנ"ל אם יש לכם המלצות, טיפים משלכם, גם תרשמו את זה בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל להוציא עוד סרטונים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.